עונת השלגים היא עד בערך אמצע אוגוסט, קצת קרוב לוודאי לקראת סוף אוגוסט, ויש הפשרה מושלמת של השלגים, ואז ספטמבר, אוקטובר כבר מתחיל לרדת שלג. מה שאני אבקש מכם, יש לכם חגורות ליד כל מושב, אני אבקש לחגור את החגורות. כל אחד שיש לו חגורה, לחגור את החגורה. Belt. Belt. Over there, I think, behind.
checking over there if there is must be, yes, but yeah. אני מבקש מכולם לחגור את החגורה. אבל זה בהג שאני מבקש שזה מתחיל לעלות ולאו הכי אי אפשר לנסוע פה. אין אפשרות, אתם תוכלו לצלם אם אני מקווה שיהיה לכם.
למה? וואי, וואי. Yeah.
אחת האטרקציות. זאת אחת האטרקציות. שבת אל הסניבה, מה עם כל הכבוד? כל הכבוד.
יש להם את האומנות הזאת. אתם אבל רואים את הדרך שעשינו. חצי דקות יהיו לנו שירותים. הבטחות שלך אני לא... לא נכון, לא נכון. לא נכון, הוא כל הזמן תהיה משהו יפתיר. כן? בואי, כן. אחד לאחד, אני בודק אותו. כן. There is a viewpoint there. Yes, the view point, but it's cloudy, very cloudy today. Oh, there is another viewpoint here. Yeah. From this one. טוב, תשימו לב, אנחנו עוד דקה ו-20 שניות אנחנו בשירותים. ושימו לב, עכשיו רבע לשתיים. How long is from here to Lingen? Lingen? Wait, I will check on first yes. we start. I give them half an hour. Okay. Now till 3 minutes. Okay. And then you look how much is from here. Yes. To Lingen. Yes, I will check. In Lingen we have a boat. Yes. Take us to Eidesdal. It's 15 minutes the boat. But it's very important. Yes. How long is from here to Lingen? Yes, I will check now. אוקיי, תן לי. טוב, רבותיי, תשימו לב. יש לכם זמן עד עכשיו רבע לשתיים, עד שתיים ורבע. חצי שעה. יש לכם פה נקודת מצפור, ובמצפור הזה יש לכם עד שתיים ורבע. משירותים פה ממול, בית קפה פה שם. אם יהיה אפשרות לעוד 10 דקות, אני אודיע לכם. כרגע עד 2:15. From here is 44 minutes. 44. Lingen ferry pier. Yes. Yeah, 44 minutes. 45 minutes. 45 minutes. At 3 o'clock we will be there. If we go 2:15. So too early? Or it's okay? That's okay. Yeah. Okay. Thank you very, very much. Welcome. Dziękuję. Dziękuję, panie. Proszę, panie. Dziękuję, panie.